שילין, הוא בן 20, גובהו 1.63 מטר, שוקל 59 קילוגרם, והסינים הם אלופי עולם, ואין ספק שיש משהו שמייחד את כל התנועה שלהם, את ההתעמלות שלהם למעשה, רון. אין ספק, הסינים, אם היה משהו שמאוד אהבתי לראות בהתעמלות, ואהבתי לראות התעמלות, זה בעיקר את הסינים. חוץ מזה שגם אהבת להתעמל. כן, זה בעיקר את הסינים, העבודה שלהם מאוד נקייה, מאוד מיוחדת. שונה משאר המתעמלים, תמיד החזקת הגוף שלהם מושלמת, ובכלל גם הגוף שלהם, הגוף עצמו, נראה שונה בדרך כלל מגוף של מתעמלים אחרים. אני רק רוצה לציין שהתחרות הזו היא תחרות רצינית, המנצח יזכה בפרס כספי של 1,500 דולרים, המקום השני 1,000 דולרים, המקום השלישי 750 דולרים, גם זה פעם ראשונה בישראל, למרות שאולי הפרסים הכספיים הם קצת צנועים. הנה הירידה שלו, היפוך כפול לאחור בגוף ישר. בסך הכל, דני, תרגיל לא טוב. לא טוב מכיוון שלא היה שם מספיק אלמנטים קשים. אני חושב